בשבוע הבא ידון בית משפט העליון בערעור הפרקליטות על העונש הקל שגזר המחוזי על יניב נחמן, בליין מוכר בחיי הלילה של תל אביב. נחמן הורשע באונס ומעשה מגונה בכוח, אך נידון במסגרת הסדר טיעון לשישה חודשי עבודות שירות בלבד. העונש הקל הביא ביקורת על השופטים והוציא מפגינות לרחוב, שקראו בין היתר כי אין להחזיר לחברה תפוח רקוב. ביום שלישי, יום לפני הדיון בעליון, תתקיים הפגנה ברחבת בית המשפט בתל אביב, נגד היחס המקל של מערכת החוק בתקיפות מיניות.